אנחנו בפרק השלישי והחדש של הפודקאסט הקולטים של משרד העלייה והקליטה. זוכרים? אמרתי לכם לזכור את השם, הקולטים. תקלטו כבר. שלום לכם, אני דניה דינובב. והיום אנחנו נארח כאן את רוח צעיר, נמרץ. האמת שמילא אותנו בגאווה כל כך גדולה והציג אותנו נאמנה מול כל העולם. כן, ההמנון, זוכרים את ההמנון? כן, כן. רמז. איפה ראיתם פעם אחרונה שההמנון שלנו התנגן והיינו מאוד התרגשנו, שזה קרה לא מזמן. לאחר מכן התארח פה אופיר להב, סמנכ"ל בכיר לתכנון ומדיניות במשרד העלייה והקליטה. אוקיי? ויש לו הרבה עוד כמה תפקידים. ואם אתם שואלים את עצמכם מה זה, תדעו שגם אני, אין לי הרבה מושג. ובכל זאת השתדל. הכבוד הוא לי, באמת, באמת, אני באמת מתרגש לארח את אולי היחיד והמיוחד, ארטיום, שלום. אהלן, שלום. איזה כיף שבאת. כן. באת גם עם המתנה. לא מתנה. זה לא מתנה, אני ישר כאילו פחדתי, אוקיי. איך אתה? מעולה. א', אני שמח שאתה מתארח בפודקאסט של משרד העלייה והקליטה, ואני כל כך גאה. נו. חייך התהפכו, נהיית הדמות הכי מפורסמת. לא הכי מפורסמת, אבל כן, פתאום נהייתי סלב ומוזר עדיין. איך מתמודדים עם זה? אני שמח שאנשים באים להצטלם והכל. גם פה באולפן נסו, ביקשו להצטלם איתך כל הזמן. תכף נדבר עליך קצת, אבל לפני כן, זאת העבודה המאומצת של כמה שנים? מגיל 6. חברים, בוא, אני רוצה לפתוח איתך, נכון? אתה מוכן? שזה הדבר הכי, זה חתיכת משקל. כן, זה ממש כבד. זה כבד, זה זהב. זה, לא זוכר, 7 גרם זהב וכל השאר זה כסף. בכל זאת, זה כן כסף. וואו, זה באמת מרגש. וואלה, אני שמח בשבילך, וואלה. תגיד, מה המשפחה אמרה שחזרת? שגאים בי וכיף שיש לי בן כזה. כן. בוא נתחיל מההתחלה. איפה נולדת? באוקראינה. באוקראינה. איפה? בקייב? לא, בעיר שקוראים לה דניפרופטרובסק. ומה? איזה מין ילד היית? חוץ מלעשות ספורט, מה אהבת? האמת שכבר התחלתי לעשות תחרויות והכל, אז היה לי יום מאוד עמוס בבוקר בית ספר, אחר הצהריים אימון, זהו, בא הביתה עייף ולפעמים יוצא לא להרבה זמן עם חברים, אבל גם לא היה כל כך הרבה זמן. כן, כל הזמן היית עסוק. כן. מתי המשפחה שלך מחליטה לעלות? האמת שהם רצו לעלות עוד ב-99. שהיית אז בן? שנתיים. והיה איזה קצת בעיה בריאותית עם סבא שלי, לא רוצה להכניס אותו לארץ, אז אחרי זה לא כמה שנים, אחרי הוא נפטר, אז ההורים שלי עוד פעם חשבו על זה, ואמרו שרוצים לעלות. אבל לי הודיעו איזה כמה חודשים רק לפני. כן, באמת? כן. לפני שעזבתם. כן. ואיך הייתה התגובה שלך? אני תמיד הלכתי עם ההורים, אז הייתה לך ברירה, אדוני, הייתה... כן, הייתי קטן, הייתי ב-12, ולא הייתה לי ברירה. מה, חשבת אם אתה עולה לארץ, האהבה הכי גדולה שלך לספורט, ויצליח? הייתה לך תחושה כזו? לא, אמרו לי שאנחנו מחפשים לך מאמן, מאמן הכי טוב, וגם המאמן שלי הראשון, הוא עזר למצוא מאמן פה. ומבחינת האימונים לא הייתי לחוץ. אתה זוכר את המפגש הראשון עם ישראל בנתב"ג? כן, אני זוכר שיצאתי מהמטוס ופתאום לא יכלתי לנשום. היה כל כך חם ו... בכל זאת הגעת מאוקראינה, זה לא... כן, אני זוכר שהסיעו אותנו לאיזה בית שהגענו שם שבוע ברמלה ואז עברנו לראשון לגור. מאז אתם גרים בראשון. כן.
מה הקשר שלך לנתניה? בווינגייט, נכון? בעצם, אוקיי. אז בגלל שבנו לנו, שיפצו לנו אולם בווינגייט, אז הנבחרת מתאמנת שם, אז עברתי לנתניה, לגור ולהתאמן בווינגייט. הספורט הוא עזר לך להיקלט יותר טוב בחברה הישראלית? כן, אפשר להגיד, כשהייתי קטן, אז בקבוצה שלי היו הרבה יותר אלה שמדברים עברית. אז הייתי צריך לתקשר איתם איכשהו, אז לאט לאט באמת למדתי. כי לא הייתי באולפן, לא הייתי בשום דבר. לא הלכת לאולפן? לא, ההורים שלי היו באוקראינה, כאילו אולפן שזה לפני העלייה. אני הייתי אולי איזה פעם אחד. השפיק לך, אתה אומר חבר'ה, אתה מספיק. לא, פשוט היו לי אימונים, וזה היה בצהריים, אז כן, אז הלכתי לאימונים. ובארץ גם לא הלכתי, הייתי רק בבית ספר, אבל זה כאילו אולפן שקשור לשיעורים, אולפן להיסטוריה, אז היינו כאילו לומדים היסטוריה, אבל כאילו מורה רוסית שהיא הייתה עוזרת. אז כאילו בעצם את העברית שלך למטה תוך כדי קפיצה, תוך כדי שאתה קופץ. כן, בדיוק. כן, וואלה. וואלה, אז תגיד, אז איך ההורים שלך באמת הצליחו להסתדר, למצוא עבודה? בהתחלה זה היה מאוד קשה, אני זוכר הם היו עובדים בכמה עבודות, כי היינו צריכים ללכת לבית ספר ולאימונים והכל, וכאילו היה לא קל, אני זוכר שהם מאוד קשה היה להם, וגם בלי שפה אז צריך למצוא עבודה, צריך איכשהו להסתדר, להבין מה אתה צריך לעשות בכלל. כן, ישראלי אתגר. כן. מה הקשר האישי שלך למשרד העלייה והקליטה? איך התחלת את הקשר המיוחד הזה? האמת שלי גם היה מקבל כאילו מלגה ממשרד הקליטה, היה להורים שלי מאוד קשה כאילו עם העבודות והכל, וכאילו ניסו לעזור לי, וממשרד הקליטה מתחילים לקבל מגיל 18. הספורטאים. כן, ואני הייתי בן כמעט 17, ואני זוכר כאילו סרגי נפגש עם נציגה של זה, וביקש אם אפשר, והתחיל לשלם לי בגיל 17 ולא 18, אבל כאילו 2,000 שקל במקום 5. כן, אבל כאילו מאוד עזר בתקופה ההיא. ואז בעצם שגעת לגיל 18, המשכת לקבל סיוע. כן, קיבלתי עד האולימפיאדה הזאת. כאילו, מלגה הסתיימה. מלגה הסתיימה. החברים במשרד הקליטה נא לחדש את המלגה לארטיום, כי יש לו כוונה לא עוד, נכון? כן. אני שוב, כל מי שקשור לסיפור הזה, ארתי הוא מבקש להמשיך את תהליך המלגה. כן. זה קריאה מרגשת. עד האולימפיאדה הבא. עד האולימפיאדה הבא. האם תתחרה, האם תאמן לזה? כן, אני התחלתי כבר אימונים, חזרתי לאימונים, וכן, השאיפות זה להגיע לפריז. לסיכום, תגיד, איך אתה רואה, דווקא אתה שמסתובב בעולם, בגלל שאתה ספורטאי, איך אתה רואה את הקהילה הרוסית? שמתאקלמת בארץ. עכשיו לעולים חדשים, לכל עולה חדש יש קשיים. גם עם הכסף וגם עם השפה, עם כל דבר. זה לא קל ועברנו את זה, ועדיין כאילו, הורים שלי לא עשירים או משהו כזה, כאילו עובדים כמו אנשים רגילים, עושים כאילו, אתה יודע, להחזיק את המשפחה. והיו מצבים שהם היו עובדים כל אחד ב2-3 עבודות ביום. כן, כדי כדי יש שני ילדים, צריך על בית ספר לשלם, אחד לשני, אלימוני אצלי, שלי גם מתעסק במשהו, אז כל דבר צריך לשלם. אני בן 12, הוא בן 14, אז גם לא עובדים, לא כלום. כן. אחיך הוא גם ספורטאי, הוא עוסק בתחום? לא, הוא לא ספורטאי. לא ספורטאי, לפחות אחד אתה אומר לא ספורטאי. כן, הוא התחיל איתי, כאילו הלכנו ביחד, אבל הוא ברש אחרי שבועיים. הוא הבין את העסק, כן, קשה. עד היום לא מצליח לפרוש. לא, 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 אנחנו לא רוצים שתפרוש, אנחנו רוצים שתמשיך בכל הכוח. א', אנחנו שמחים מאוד, אנחנו מקווים מאוד שתמשיך להביא לנו כבוד גם בפריז בעוד 3 שנים, נכון? 3 שנים במדויק. יש לך איזה מסר מיוחד לצעירים עולים שמגיעים לארץ וקשה להם לפעמים? פשוט שיהיו כאילו נהגו כמו שהם, יעשו את הדברים שהם אוהבים, וימשיכו בדרכם. אבל אתה איש עצום, איש ענק, ותודה רבה, ונפגש בפריז, בעוד 3 שנים. אחרי פריז. עם המדליה, הנוספת כמובן.
ארטיום, תודה. תודה רבה. עכשיו נעבור לדבר עם אופיר להב, שיכיר לנו קצת מה מתרחש מאחורי הקלעים של התקציב. כן, כן, יש דבר כזה בישראל. התקציב, ומה אנחנו מקבלים, והרבה מאוד שאלות שקשורות אליכם כעולים חדשים. שלום אופיר להב. שלום דני. בן כמה אתה, מי אתה ואיפה אתה? אני היום בן 42. אני כבר 12 שנים במשרד. התחלת בגיל 6. משהו כזה. ככה זה מרגיש. אני מרגיש כמו כלכלן שזכה. מה זה אומר? רוב הפעמים זה בעצם מדעי החברה. וזה בעצם משהו שהוא כלי לטובת קבלת החלטות מבוססות נתונים שיועילו לכולם. במשרד הקליטה הוא בעצם כמו מיני ממשלה. בתחום החברתי, אנחנו מתעסקים בהכל. So, אני שמעתי כמה וכמה פעמים את שרת העלייה והקליטה פנינה מנושטה שאומרת, המשרד הוא מיני ממשלה. את לא מבין מה, יש okay. ממשלה בתוך ממשלה? משרד הקליטה הוא בעצם מורכב מאגפים שנותנים שירות לעולים בכל נושא. יש לנו אגף שנותן, אנחנו מטפלים בתחום של רווחה, עובדים סוציאליים. יש לנו תחום של דיור. מממנים דיור ציבורי לעולים, מממנים שכירות לעולים. יש לנו תחום של חינוך, אנחנו מפעילים תוכניות של תגבור לימודי אחרי צהריים. עושים חינוך למבוגרים, אולפנים. יש תחום של פנים, רשויות. אנחנו נותנים מענקים לרשויות בשביל לקדם תוכניות לעולים בתוך הרשויות שקולטות עלייה. ועוד ועוד, הכוונה היא שזה כמו מניפה. שעוטפת את העולים מכל, אמורה לעטוף את העולים מכל כיוון, ובעצם זה הייחודיות שלו, זה הסיבה שזה מיני ממשלה. מה האתגר הכי חשוב בשנת 2021-2022 של המשרד? תראה, זה מחולק לכמה דברים. קודם כל יש לנו את התקציב השוטף של המשרד, כלל הפעילויות שנשחקו בשנים האחרונות, כלומר מספר העולים שאנחנו מטפלים בהם גם ברמה שנתית, ולמרות שהיה קצת ירידה בתקופת הקורונה של עולים, רגע שיפתחו את השמיים באופן גורף ורחב, אז זה יגדל משמעותית. אנחנו מטפלים בעולים עד 10 שנים בארץ, באוכלוסיות מסוימות גם יותר, והמספר שאנחנו מטפלים בהם בעצם גדל, ומצד שני התקציב השוטף קצת נשחק. בעצם התנועה הזאת זה משהו שאנחנו מנסים להתמודד עם האתגר הזה, ולשנות את המגמה. הדבר השני זה ההתמודדות עם האתגרים של תוכניות מיוחדות שקורות עכשיו. מה זה תוכניות מיוחדות? יש שתי תוכניות גדולות שקורות עכשיו. אחת זה הנושא של העלאת הממתינים מאתיופיה, שזה אתגר עצום. אני לא זוכר שנים שהיה כזה מספר גדול בתקופה כל כך קצרה. והאתגר השני, תוכנית רב שנתית לעלייה וקליטה. 5 שנים קדימה, איך אנחנו רואים את העלייה והקליטה? שאלה אם החברה הישראלית מוכנה ל... כמות כזו של עולים? שאלה מצוינת. אומרים תמיד שהחברה הישראלית אוהבת את העלייה, וקצת פחות את העולים. עלייה זה לא באמת הגירה בלבד. יש פה אתוס משותף של משהו... שמה, אנשים מגיעים באמת ממנים ציוניים? אני לא בטוח שזה אך ורק. כן. זה ברור שזה לא אך ורק, ויש עכשיו גם עלייה ממדינות רווחה. ובתור מישהו שאחרי גם על התקציבים, אבל גם על תכנון מדיניות, אני אומר, רואים את זה, העלייה ממדינות רווחה, כמות התיקים שנפתחת במדינות רווחה, הדברים גדלים, אנשים רוצים להגיע. אבל מה שחשוב הוא שבעצם האתוס הזה, לא, אני לא חושב לפחות, שהוא הלך לאף מקום. כי עדיין, כשאתה מגיע לאיזשהו מקום, ואנשים אומרים את המילה עולים, עדיין אנשים מתרגשים. לריסה מברך שבע, שואל אותנו שאלה בעיניי לגיטימית לחלוטין, אומרת, היא עלתה לפני... שלום לריסה. נכון, לפני שנתיים וחצי. היא אומרת שאלה, יופי של תקציב, נשמע טוב, מה אני מקבלת? קודם כל צריכה ללכת ליועץ הלשכה, היועצים שלנו מאוד מקצועיים, הם יושבים עם העולים ומסבירים להם את כל מה שצריך להסתכל עליהם בתור עולה חדש. לדוגמה, לא ישר לקפוץ לעבודה, אלא ללמוד, להקדיש קצת זמן ללימוד עברית, כי זה מנבא מאוד חשוב להצלחה בקליטה. ואנחנו נותנים מענה בתקציב הזה גם לאולפן פרטי, שיכולה ללכת ולעשות איזשהו בערב, בקבוצה קטנה, במפגשים לא קבועים, לא כמו האולפן הרגיל שעושים מהבוקר עד אחרי צהריים, 5 ימים בשבוע, וזה לא מאפשר לעשות דברים אחרים, יש לה גמישות.
בתקציב הזה פתחנו את זה. ללריצה בדיוק. פעם אולפן היה רק בשנה וחצי הראשונות, מאז שאתה עולה. עכשיו, כל עולה יכול ליהנות בזה בעשר שנים לעלייתו. אז זה דבר מאוד חשוב, שהיא שנתיים וחצי, ויכול להיות שהיא לא יצאה לה ללמוד שפה עברית, אז היא יכולה לשפר את זה. במקביל, מבחינת העסוקתית, אם היא עדיין לא קיבלה סיוע, היא יכולה לבוא ולהגיד, אני רוצה לעשות איזשהו קורס, הסבת העסוקתית, אנחנו נממן אותו. היא יכולה, אם היא רוצה לפתוח עסק קטן, שהמון אנשים עולים שבעצם פותחים עסק, ולא בשביל עכשיו להיות בעלי מפעל, אלא עסק קטן שנותן שירות, בעצם קונה לעצמה מקום עבודה, ואנחנו נותנים גם הלוואה, אבל לא רק הלוואה בתנאים טובים, אנחנו גם בעיקר מייצרים ליווי מקצועי. ייעוץ, כן. ייעוץ של אנשי מקצוע בחברות שנבחרות בשביל הדבר הזה, לתת ייעוץ לעולים, לפתוח עסק לפי התחום ולפי גם בפיזור גיאוגרפי מלא. הכל זה נשמע כיף להיות עולה. לפי התוכנית. אני חושב שזה אתגר תמיד. אני קורא לזה הגירה עם מטרה. אתה בעצם עושה הגירה, אבל זה לא באמת הגירה. כי אתה הולך למקום שאתה באמת מקווה שיהיה לך בו טוב. יש אנשים שזה לא מצליח, בטוח. ברור, כן. אבל הרצון שזה יצליח למי שבא לפה, הוא הרבה יותר משמעותי מכל מאגר אחר, לדעתי. מה אנשים לא יודעים על המשרד העלייה? לא מכירים מספיק בייחודיות ובערך שהמשרד מייצר למדינה. עכשיו תתרגם את דבריך לעברית. הדברים שהמשרד נותן או מאפשר, הם דברים שמדינות בעולם חולמות שיהיו להם. בתקציב כל כך קטן, באחוז ביחס לתקציב המדינה, ומשהו יחסית זניח מבחינת הקצאת משאבים של המדינה, ההצלחה שאנחנו מצליחים לייצר פה, המשרד, היא פנומנלית. כי בסופו של דבר, אתה לוקח כוח אדם שבא אליך, אוקיי? הוא יורד מהמטוס ואתה חייב לקבל אותו. אצלנו, הבן אדם יורד מהמטוס, דני, מבחינתי, זה לא משנה מה, לא שואלים אותי וזה בסדר. בן אדם יורד מהמטוס ואני צריך לדעת מי הוא, מה הוא, לקבל אותו, לדעת לטפל בו, להתאים אותו לצרכי המשק, למצוא לו את המקום, איפה שהוא רוצה להיות, מה שהוא רוצה לעשות. אני לא יכול לכוון בצורה נקודתית מאוד מאוד מאוד. אני יכול להציע, אני יכול לתת, אבל אני לא יכול לעשות את זה, ואני חייב לקבל אותו איך שהוא יורד מהמטוס, ובכל זאת אנחנו מצליחים לעשות דברים. אנשים לא מבינים, אני חושבת, כמה המשרד עושה דברים כאלה שתורמים למדינה. בחוק ההסדרים הנוכחי, יש סעיף שאומר שיוקם צוות בין משרדי, עם משרד העלייה והקליטה, שמטפל בנושא של מהנדסים לחברות תשתיות ממשלתיות. בעברית פשוטה, הגל של שנות ה-90 של העלייה מברית המועצות לשעבר, סיפק כוח אדם איכותי במסות של מהנדסי מים למקורות, מהנדסי חשמל לרכבות ולחברת חשמל. עכשיו, הגל הזה יוצא לפנסיה. אין בהכשרות מספיק אנשים להביא עולים שנכנסים לזה. אוקיי. כזו יבוא עובדים, קוראים לזה, כן. לא. אני קורא לזה... אני אציני פה. אני קורא לזה להתאים את הבן אדם לתחום שלו. לתחום שלו. כי מבחינתי כישלון, אם אתה שואל אותי מה זה כישלון, פרופסור לאלקטרוניקה... מנקי רחובות. בדיוק. ואת ההתאמה הזאת, יש פה עניין תרבותי, יש פה עניין של תרבות עבודה, תרבות ארגונית, יש פה עניין של שפה, יש פה עניין של לקבל את השונה, יש פה את כל הדברים של משרד הקליטה עסק בהם, יש בתוך הסיפור הזה. אתה אוהב את העבודה שאתה עוסק בה? מאוד. זה לא מחננה? אני אמרתי לך, אני... סיבה אחת. כלכלן שזכה. כלכלן החברתי שזכה. מאוד קל ליפול לעניין של תמיד ניתוחי עלות תועלת, שיקולי עלות תועלת, מה עושה כלכלי וזה. מישהו אמר פעם שלפי זה לא הייתה קמה המדינה, אם היו עושים שיקולי עלות תועלת על מה הסיכוי שהמדינה תצליח? אם היית צריך להשקיע בזה, לשים כסף על זה בתור משקיע, האם היית עושה את זה בשנת 48? כנראה שלא. אבל זה קרה. זה קרה עם חזון, זה קרה עם משהו שהניע אתוס משותף, שהניע את כולם. כן, לגמרי. אני חושב שאצלי זה... אני מרגיש שזכיתי.
אופי להב, תודה רבה. זהו, שמענו את באמת הדברים הטובים של המשרד, בין היתר שמענו את הספורטאי על, כן, כן, הוא ספורטאי על, ארטיום, יש לו שם משפחה מוזר, ארוך, לא יכלתי להגיד אותו, אז זה ארטיום, שמענו גם את אופי להב, חברינו הטוב, סמנכ"ל במשרד, שקיבלנו הסברים משמעותיים, מה אנחנו נותנים כמשרד לעולה חדש ולתושב החוזר. אנחנו באמת חושבים ש... אנחנו עושים הרבה כמשרד, ומנסים לתת הרבה לעולים. יהיו לנו עוד פרקים נוספים. מה ששמעתם, קצה, באמת, המעט במעט שאפשר לספר על העשייה של המשרד. מה אני מציע לכם? כן, כן, אני מציע לכם שתקבו אחרינו בעמוד הפייסבוק של משרד העלייה והקליטה. כן, יש לנו עמוד פייסבוק פורה ונכון, וגם יש לנו אינסטגרם וטוויטר. כן, כן, יש לנו גם, אנחנו די משוכללים, אנחנו גם זמינים באתר האינטרנט של המשרד, כל מה שתרצו, כל מה שעולה זקוק, נמצא באתר של משרד העלייה והקליטה, לכו לשם, אם אהבתם, אני בטוח שאהבתם, נכון? תעשו לנו גם לייקים, תפרגנו, מגיע לנו קצת, לא? וגם אם לא, אז לא נכעס עליכם. פשוט דברו איתנו בכל האמצעים העומדים לרשותכם, תשארו איתנו בפודקאסט של הקולטים, זוכרים את השם הזה? הקולטים, תזכרו כל הזמן. הפודקאסט של הקולטים זה הפודקאסט של משרד העלייה והקליטה. זהו, עד שנפגש בפרקים הבאים, אני רוצה לאחל לכם, תמשיכו לעלות, תמשיכו לעודד אחרים לעלות לארץ הזו. אנחנו כמשרד פה כדי לסייע, להקל, במעט את הניתוק הזה מארץ מוצאים של העולים. אנחנו פה כל הזמן, בכל האמצעים שהזכרתי. עד אז, תהיו בריאים.